חברים, חייבים לראות את קערת ליל הסדר שנת 2020. תסתכלו, זה קערת ליל הסדר, אוקיי? יש פה ביצה, אמא. אמא. בטח. טוב, שנה הבאה נראה את ההתקדמות. קודם כל אין פה חיה מתה ממש בשרנית וזה. כבר התקדמות. אבל חשבתי שגם הביצה לא נמצאת פה. אוקיי, התקדמות היא יותר איטית ממה שחשבתי, אבל יש התקדמות, חברים. אנחנו בעצם מתאימים את קערת ליל הסדר ביחס לאותה שנה, ליציאת מצרים של אותה שנה. וואו, איזה יופי. אמא, כל הכבוד. כל הכבוד, התקדמות. אל תצלם אותי, יוחאי, אני לא מעוניינת. מה זה קידוש השם? מה את מדברת? זה קידוש, זה חוכמת חיים פה, חוכמת חיים. אני לא מעוניינת שהתמונות שלי יופיעו. מה, בגלל שחג היום? לא, בגלל שאני לא נראית טוב. זה מועד בכלל, זה מועדים, זה לא חג. אתם יודעים, לעתיד פה המועדים התבטלו, אנשים יפסיקו למעוד. יאללה, להתראות. הנה החדר שלי, תראו איזה אלוהות החדר שלי, תסתכלו. זה לא שחשוך פה ולא רואים, אבל נגיד עכשיו משם נכנס לך זה מהריחור, נכנס המצלמה, עושה פה את המקום הרבה יותר חשוך ממה שהוא. אבל בלילה זה זמן שעולים לישון, ופשוט מאוד עכשיו אני עורך משהו במחשב. אני עובד על המושג אל בוויקיפדיה. אל, אלוה, אלוהים, בורא, זה דברים שכדאי לדעת אותם. אוקיי, אז חברים, הרגשתי צורך לשתף אתכם. להתראות בינתיים.